ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו. נער ראיתי, גם זקנתי. אוי, איך אני אוהב את הפסוק הזה. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. לא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. לא ראיתי צדיק, תודה רבה. לא ראיתי אישה צדיקה שחסר לה אוכל בחיים שלה. אני נותן לך כרטיס אשראי, ביתי. תחזיקי בו, השפע לא ייגמר לך לעולם. יש כסף לכולם. יש כסף לכולם. עושר בלתי נגמר מהבורא יתברך, ממקור הברכות, ממקור השפע. על הדולר כתוב, In God we trust. ראיתי סרטון של הרבי מלובביץ' שאומר, לא כתוב In God we believe. בקדוש ברוך הוא אנחנו מאמינים. כתוב בקדוש ברוך הוא אנחנו בוטחים. זה הרבה יותר גבוה ממאמינים. הרבה יותר גבוה ממאמינים. מאמין זה אני יודע שהוא קיים. בוטח, מאמין שהוא קיים, והוא גם יעשה לי את הטוב ביותר בעולם בשבילי. כי אני סומך עליו. אני מבקש מכם, תהיו משוגעים, חיוביים. אופטימי מושבע, אחי, ווינר, אחי. ווינר! הממשלה ככה וזה ככה והצבא ככה וחיזבאללה ככה. השתבח שמולד, אנחנו מרסקים אותם. מרסקים אותם. וגבר ישראל. ועל זה דוד המלך אומר, גם כי אלך בגט צל מוות, לא ירא רע. כי אתה עמדי.